שלום וברכה מוריי ורבותיי. מוריי ורבותיי, אנחנו מתחילים את חומש שמות. מתחילים את התהליך של השעבוד של עם ישראל בארץ מצרים על ידי המצרים. ושם אנחנו רואים שדווקא בימי השעבוד, דווקא בשנים הקשות ביותר, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. ככל שמענים את עם ישראל יותר, כך עם ישראל הולך ונהיה חזק יותר, גדול יותר, איתן יותר. מה זאת אומרת? אותו דבר אנחנו רואים אצל המילדות לאחר מכן. ויהי כי יראו המילדות את האלוהים ויעש להם בתים. המילדות עברו תקופה קשה מאוד. מלך מצרים מתביית עליהן, הולך לחסל אותן. מדבר איתם ואומר, חבר'ה, אני רואה שנולדים פה יותר מדי הרבה יהודים למרות הגזירות שלי. והן מספרות לו כל מיני סיפורים. במקום להינזק, מה קורה להם? הן הולכות וגדלות ומצליחות וזוכות לבתי כהונה ובתי לוויה. מה בעצם אומר לנו הקדוש ברוך הוא? אומר לנו הקדוש ברוך הוא, כאשר אתה רואה קשיים מולך, כאשר אתה רואה בעיות מולך, אל תסתכל עליהם כאל דבר שבא להכביד עליך, להפיל עליך או לגרום לך רע, אלא ההפך הגמור הוא הנכון. כאשר אני מנסה אותך בניסיון ואני אביא לך תקופה לא כל כך רגועה, אני מצפה ממך לדבר אחד, להמשיך ולהיות דבק בי למרות התקופה הקשה. להמשיך ולהאמין בי וללכת בדרכי למרות המכשולים. אתה תעשה את מה שמוטל עליך, את כל היתר תשאיר לי. הקדוש ברוך הוא עומד מאחריך. הקדוש ברוך הוא עומד ובודק כל דבר שעובר עליך, בודק כל דבר שאתה עושה ונותן לך עליו בכפל כפליים. הקדוש ברוך הוא לעולם לא מעמיד אדם בניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. אין כזה מושג, זה כבד עליי, זה גדול עליי. השם נמצא פה והוא איתך והוא בודק אותך. כאשר יוכבד התגרשה מעמרם, בגלל שעמרם אמר, די, אני כבר לא יכול להביא ילדים לעולם. מה, אני אביא לפה ילדים שפרעה יהרוג אותם? מה אמר לו מרים ביתו הנביאה? אבא, גזירתך קשה משל פרעה. הוא גזר רק על הזכרים, אתה גזרת גם על הזכרים וגם על הנקבות. הוא מלך בשר ודם, גזירתו אולי מתקיימת ואולי לא, וגזירתך ודאי מתקיימת. מה עשה עמרם? במסירות נפש חזר חזרה ונשא את יוכבד בת דודתו לאישה. על המסירות נפש הזו מה הוא קיבל? את המנהיג של עם ישראל, בן בשם משה רבנו. למה? ככל שקשה לך יותר, ככל שאתה עושה את הדברים באמונה ובלהט, למרות כל הקשיים שעוברים עליך, הקדוש ברוך הוא עומד לצדך ונותן לך שכר בכפל כפליים, שלאחר מכן אתה אומר, הכל היה שווה. מוריי ורבותיי, כל אחד מאיתנו עובר, וכל אחד מאיתנו עבר, וכל אחד מאיתנו עוד יעבור ניסיונות. קלים יותר וקלים פחות. אנחנו צריכים להבין שמאחרי כל ניסיון מסתתרת ישועה. מאחרי כל ניסיון מסתתר נס. ניסיון נס. אחרי כל ניסיון מסתתר דבר חדש וטוב. נעבור אותו ביחד בשלום. יד ביד עם הקדוש ברוך הוא, ונצא מזה לחיים טובים ולשלום. מספרים על צדיק אחד שאמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תמיד כשהלכתי איתך ביחד על החולות הייתי רואה את הצעדים שלי ואת הצעדים שלך. אולם כאשר הייתי מסתובב לאחורה בתקופות הקשות שלי, לא הייתי רואה מאחורה את העקבות של הרגליים שלך. הייתי רואה רק זוג עקבות אחד. איפה היית בתקופות הקשות שלי, ריבונו של עולם? עונה לו הקדוש ברוך הוא, הכל יכול, כביכול עונה לו, ואומר לו, תקשיב טוב יקירי, בזמנים הקשים שלך הרמתי אותך על כפיי. תביעות העקבות שהיו על החול היו העקבות שלי, לא היו העקבות שלך. ככל שקשה לך יותר, הקדוש ברוך הוא צמוד אליך יותר, והישועה קרבה וגדולה הרבה יותר. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, להתגבר על כל המכשולים, להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות, להרבות באמונה בו ובשמו, ובמיוחד בתקופות הקשות הללו, בתקופות שבהם אתה לא יודע מי ימין ומי שמאל, מי קדימה ומי אחורה, מי צדיק ומי צדיק יותר. בתקופות האלה נזכה להתחזק באמונה בקדוש ברוך הוא, נזכה לחשל את גופנו, נפשנו ונשמתנו, ולהגיד ריבונו של עולם, אנחנו איתך באש ובמים, ונזכה לניסים, לישועות, לנחת ולשלווה, ולביאת גואל צדק סוף סוף במהרה בימינו, אמן ואמן. ברוכים תהיו.